אנחנו נמצאים במושב סטריה, שנמצא ליד קיבוץ נען, לא רחוק מצומת בילו. המושב הוקם ב-49, עולים שהגיעו לכאן עסקו בחקלאות. חיה ואני תכננו ובנינו את המקום הזה במו ידינו במשך 5 שנים. אנחנו מפעילים פה 7 צימרים. כל צימר אצלנו הוא צימר ספה, שיש בו בעצם הכל. ישנן מיטות הטיפולים, ישנו ג'קוזי גדול, סאונה פינית, מיטת הפריון למנוחה אחרי הטיפולים. אנחנו הצבנו אותו, הבאנו את הרעות שבו, ותכננו את כל המקום הזה כך שכל כניסה לצימר תהיה במקום אחר, כך שתהיה הפרדה מלאה בין הצימרים. המטפלים שלנו מעניקים פה טיפולים משיאצו ורפלקסולוגיה ועיסוי שוודי ותאילנדי. אנחנו גם עושים את המסאז' המשולב שמשלב את כל העיסויים האלה ביחד, כאשר אנחנו מסיימים כל עיסוי כזה בטיפול יופי הכולל בין היתר גם מסכת עצות. מסכת עצות היא אבקה שמופקת מעצות שגדלות בארץ ומיוצאות בעיקר ליפן. אנחנו מבשלים לאורחים שלנו, יש לנו פה מטבח שף. הארוחות מוגשות במסעדת הספה. המטבח עצמו הוא מטבח של הרבה מאוד סלטים, הרבה מאוד ירק, מטבח בריאותי. במושב הזה מגדלים הרבה מאוד תוכים, תוכים מדברים כמובן. אנחנו גם ממליצים לאורחים שלנו לצאת לטייל באזור. יש לנו פה באזור את דרך היין, טיולי אופניים, טיולי סוסים. את המקום הקמנו חיה ואני, שנינו פריקים של ספה. אנחנו אוהבים בתי ספה, טיילנו בכל העולם בבתי ספה. וזו אחת הסיבות שאנחנו החלטנו להקים את הספה הזה, שישרת אותנו, ישרת גם אחרים.